אחר הצהריים אחד, כשהייתי בן 14, ומרוב ספקות כבר לא היה מקום עוד לספק. אני לוקח את הלפטופ מהסלון, הולך לחדר, בודק שאף אחד לא רואה, נועל את הדלת, פותח גוגל וכותב יציאה מהארון. באחת התוצאות הראשונות אני נכנס שם לאיזה פורום ואני קורא כל סיבה היא לגיטימית להישאר בארון. אפילו סיבות כלכליות. אפילו סיבות כלכליות? אז אני מתחיל לעשות חישוב ואני נזכר בגיל 5 שאחותי נקראת עליי מצחוק, שהיא תופסת אותי על עקבים בחדר של ההורים וכולי אדום מבושה וטוב, נו, גם קצת מסומק, לא התאפקתי. אני נזכר בחקירות הצולבות של אמא שלי בגיל 10, עם מי אני אוהב לשחק יותר בהפסקה, עם הבנים או עם הבנות. ואין דבר כזה אותו דבר, אורי, תבחר. אני מוסיף לזה את הצעקות, תהיה גבר של אבא שלי. מפזר מלמעלה כמה כללות יאומו שרצות חופשי בשכבה בכל הפסקה, ואני מבין שבבית הזה, בשכונה הזאת, אם אני יוצא מהארון, אין לי אוכל ואין לי מיטה, ושאין סיכוי שאני הולך לשרוד את זה לבד. תבינו, אבא שלי הוא קבלן ירושלמי, מרוקאי כזה, גדל בבית עתיק ושמרן, הוא המילה האחרונה בבית שלו. ואימא שלי היא דואגת המון. ואני בן יחיד עם 3 אחיות, זה לא באמת שהייתה לי ברירה. לפחות לא הרגשתי ככה אז. אז אני סוגר את הלפטופ ואת הארון, ונועל טוב טוב ל-12 שנה. 12 שנה שאני עובד על הרזומה שלי הכי טוב שאפשר. ציונים מעולים, שירות קרבי, חברים טובים, הורים גאים, עבודה שווה, אימה מחשיפה, דיכוי כל יצר מיני, הקפדה על כל נמוך, לפחות בזה עשיתי עבודה טובה, הקפדה על הזווית של היד, שאני לא זורק מצחיק לסל, שאני לא מפחד מהכדור, שאני לא מפחד בכלל. ככה אני מגיע לגיל 25, בוקר אחד, נכנס לעבודה, מכין לי קפה ומתיישב בעמדה. אחרי כמה שעות של יורד קצת הלחץ, אני פותח פייסבוק ומתחיל לגלול. אז אני גולל ואני נכנס למסנג'ר, ובתוך המסנג'ר אני נכנס לתיבה שנקראת others. אני קורא שם כל מיני הודעות מכל מיני אנשים רחוקים, ובין ההודעות אני קולט הודעה אחת מבחורה שנשלחה אליי לפני 2 ושלגמרי פספסתי. אז אני פותח את ההודעה ואני מתחיל לקרוא, היי אורי, מה שלומך? לא יודעת אם אתה זוכר, אבל נפגשנו בלפז, בוליביה. אני מתחיל לרפרף כזה על המילים, כי אני קולט שלמטה היא צירפה תמונה. אז אני גולה למטה, אני פותח את התמונה, ופתאום אני רואה על המסך תמונה של תינוק שממש ממש דומה לי שהייתי קטן. מה קורה פה? סחרחורת. בואו נדבר רגע על בחורות. בשביל בחור צעיר ומבועל בארון, אין מה לעשות. בחורות הן האליבי המושלם. בטח שאתה יושב בבר בבוליביה, אחרי 4 חודשים טיול בדרום אמריקה, שלידך ערימה של חברים המומים. איך עד עכשיו לא היית עם בחורה, שהמשימה העיקרית שלהם עכשיו היא לדאוג שתזיין, והם לא מקבלים שום תירוץ כמו, היי, פחות הטעם שלי. תאמינו לי, ניסיתי. אז אנחנו יושבים בבר, ובחורה נכנסת, והיא עושה לי עיניים כזה, והם כמובן לא מפספסים, ויחד עם לחץ לא מתון מצידם,
אני ניגש אליה, ואני מזמין לנו שתייה, ואנחנו מתחילים לדבר. ואנחנו רוקדים, ואני מזמין לנו עוד שתייה, ועוד אחת בדרך לדירה שלה, כי אני מרגיש שאני צריך את זה. אנחנו מגיעים אליה לדירה, ודי מהר עושים סקס ונרדמים. אני קם בבוקר למחרת, מארגן את הדברים שלי כזה, יוצא חזרה להוסטל, וחושב לעצמי, היי, היה לא רע בכלל. לא כזה נורא להיות עם אישה. אבל הכי חשוב, עשיתי את זה, עמדתי במשימה. עכשיו אני יכול לרוץ לספר לחבר'ה. סחרחורת. אני מסתכל על התמונה וחוזר שוב להודעה, הפעם לאט. היי אורי, מה שלומך? לא יודעת אם אתה זוכר, אבל נפגשנו בלפז בוליביה ובילינו את הלילה ביחד. אני רק רוצה להגיד לך תודה רבה על המתנה הגדולה שנתת לי. אני לא מבקשת שום דבר, אני לא צריכה כלום. רק שתדע שבאותו לילה, למרות שהיינו זהירים והשתמשנו בקונדום, אני נכנסתי להיריון ונולד לנו ילד. מה? אומייגאד, מה קורה פה? אני כולי מוצף, אני בשוק. אני מבקש הפסקה בעבודה, אני יורד רגע לרחבה למטה, ואני הולך וחוזר והולך וחוזר. מה ילד עכשיו? מי זאת הבחורה הזאת? ומאיפה לי בכלל שהיא לא משקרת לי? שולחת לי את ההודעה שהילד בן שנה, רגע, אבל היא שלחה לי את ההודעה לפני 2 אז עכשיו הוא בן 3? איזה סרט. ומאיפה לה בכלל שזה שלי? אבל הבטן כבר מרגישה. ויש מצב שגם האוזניים קצת הסגירו. אני מסתכל על המסך ואני מרגיש. זה הילד שלי בתמונה. איכשהו אני מצליח לסיים את המשמרת, אני חוזר לדירה בתל אביב, וכבר מהדרך אני מתקשר לחברה טובה שלי ליד, ואני אומר לה, את חייבת לבוא, אני חייב להראות לך משהו. היא באמת מגיעה, וידי מהר אני מראה לה את ההודעה ואת התמונה, ככה בלי לחשוב יותר מדי, הכל פשוט יוצא החוצה. ואנחנו יושבים שם בדירה, המומים, עם התמונה וההודעה והילד והבחורה והספקות והשאלות וחוסר הוודאות וכל הבלגן הזה, והיא פשוט שם איתי. ופתאום אני קולט, רגע. היא לא כועסת עליי, היא לא צוחקת עליי, היא לא מאשימה אותי, היא לא אומרת לי מה לעשות. ופתאום תחושה נעימה של חום וביטחון וקרבה עוטפת אותי, כשאני סוף סוף מרגיש שאני לא חייב לשאת את זה לבד. אנחנו ממשיכים מהדירה לים, ואני מרגיש שכמו שעד עכשיו לא יכולתי שלא להסתיר, אני לא רוצה להסתיר יותר כלום. אז אנחנו מגיעים לים, בדיוק בזמן שקיעה, אנחנו מתיישבים על החול, ובפעם ראשונה בחיים שלי אני עוזר אומץ, ואני אומר שיש לי עוד משהו לספר. אני נמשך לבנים. אימא'לה, איזה שחרור. התחבקנו, בכינו. 25 שנה של הסתרה בארון, עד לבואו של אהרון, בני היקר. כי כמו הדמות שלו בתנ"ך, הוא היה לי לפה, והוא עזר לי להגיד את כל הדברים שכל כך פחדתי להגיד. לקחת את הסיכון המטורף הזה ברולטת החיים, ופשוט להיות אני. 3 חודשים אחרי ההודעה, אני נוחת בלפז בוליביה, בשדה תעופה שהייתי בטוח שכף רגלי לא תדרוך בו יותר לעולם. וילד קטן בן 3 רץ אליי וקורא לי פאפה, והוא חמוד ומתוק ודומה לי להפליא בכל מיני דברים קטנים,
ואנחנו די מהר מתחבקים ומכירים ומרגישים הכי טבעי ביחד. ושוב, בפעם הראשונה בחיים שלי, שאני מרגיש מה זה להיות אבא. וזה נפלא ומפחיד ונעים, הכל בבת אחת. לפני שנה, אהרון, כבר בן 13, שאל אותי, אבא תגיד, מי זה החבר הזה שגר איתך בדירה בתל אביב? ואני בספרדית קלוקלת הסברתי לו שאיתמר שגר איתי הוא לא סתם חבר, הוא בן הזוג שלי, ואנחנו אפילו נשואים. העיניים של אהרון התמלאו בדמעות, ואני ישר חיבקתי אותו ואמרתי לו שלא משנה מה, אני תמיד כאן בשבילו. אחרי שעה של טלוויזיה ומחשבות, אהרון בא אליי ואומר לי, אבא שתדע, אני אוהב אותך, למרות שאתה מיוחד. תודה רבה.